רוצה להציע לך משהו מדהים. פרויקט ייחודי. דירת נופש במדבר נבדה כחלק מתיירות מדברית. משהו מדהים. מה הבעיה? זה לא נראה לך? למה זה לא נראה לך? מה האינטואיציה שלך אומרת? שזה נשמע פלופ רציני, כלומר מישהו בא לעבוד עליך? יכול להיות שכרגע הפסדת את עסקת חייך, או שיכול להיות שכרגע חסכת את כספך שעבדת די קשה להרוויח אותו. למה תקשיב? לאינטואיציה. אגב, מה שרציתי לספר, במדבר נבדה כמה ספרדים גילו מעיינות באמצע המדבר והולכים להקים שם עיר, קוראים לה לס וגאס, תיירות מדברית. למעשה, ביום יום אין לך ברירה אלא לסמוך על האינטואיציה שלך. אתה מקבל כל מיני הצעות כאלה או אחרות מחברים, מהעיתונות, מכל מיני מקומות, מהבנקים. ולמה אתה יכול להקשיב? אז אתה הולך ליועצים, והיועצים משתמשים בכל מיני מילים כאלה ואחרות, שעוד יותר גורמים לך לדעת שאתה לא יודע. ובסוף אתה נשאר רק עם הכלי הזה שקוראים לו אינטואיציה.